באנו לעולם פתאום, ולא מתוך רצון שלנו, אך נאלצנו לציית לחוקי העולם הזה. אנחנו גדלים, הולכים לבית הספר, לומדים תחום מסוים, מקבלים דוקטורט או עבודה והחיים ממשיכים. אבל אני עכשיו במטוס, צופה בסרטים כי איני מצליח להירדם, ובתוך כל הדברים הלחוצים שמקיפים אותי, לפעמים אני שוכח כמה יוצאי דופן הם החיים מעבר לכדור הארץ. אני מביט מבעד לחלון ורואה מאות נקודות קטנות וזוהרות המפוזרות בשמי הלילה, ואז אני תוהה, האם החיים באמת עוסקים רק בלימודים ובהרוחת כסף? למה שלא נהנה מהחיים במלום כבר עכשיו? ומה עם כל העולמות המסתוריים שם בחוץ? אני לא יודע, אבל לחשוב על זה. אבל לאט אותה אני מביט בכוכבים הזוהרים, במרחק של מיליונים ומיליארדי שנות אור. בנף שלהם שנה טובה לכולם, מי ייתן ושנתו אין ששיק תביא לכם שמחה אינסופית, ושקשו